הקייטנות של היום הם לא פיקניק, מסתבר, היום הן תחרותיות ומאתגרות יותר, כמעט מבית הספר. הנה קייטנה למנהל עסקים למשל, שרה בק מדווחת. וחלק מהוויז'ן שלנו באמת ברמת המקרו של הלשכה הייתה באמת... ילדי קייטנת איגוד לשכות המסחר עוד נבוכים לשם המילים הלא מוכרות מעולם העסקים, אבל אל דאגה, הם נראים חבר'ה נחושים שהתפסו צ'יק צ'ק את העסק. ללמוד איך שיהיה לך יותר ביטחון עצמי ופחות לחץ שאתה מדבר לפני אנשים. זה חשוב לי להרוויח כסף, זה אחד הדברים שצריך להתמקד בו. מה זה חברה בורסאית? מה זה מקורות שוק ההון? בקייטנה שתימשך שבועיים הם ילמדו על יזמות, ניהול פיננסי, משא ומתן, וכנראה לא פחות חשוב, סטיילינג. אבא של רוני הוא יבואן רכב ואיש עסקים. רוני קיבלה חינוך טוב מהבית והיא לא מתכוונת לדדות מאחור. מה שמדבר עליי קודם כל זה כסף, כמו כולם, אי אפשר להתעלם מזה. חשוב להורים שאני אדע כבר מעכשיו להתמצא בכל העניין הזה ולראות כן את העתיד שלי. הקייטנה הזאת מיועדת לבני 13 עד 18.